אשר הוצאתי את מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אמת. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. לך הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוז כי כל בשמיים ובארץ לך הגדולה והתפארת והנצח והעוז ואומרו השם אלוקינו והשתחוו לקדשו אומרו השם אלוקינו והשתחוו לקדשו כי קדוש השם אלוקינו. התלית שלו, אתה רוצה להבין? התלית של הבחור של השם אלוקינו. ויעבור ותגלה ותראה מלכותך מעצר וברכון אמן. יעמוד דמיטרי ישראל במקום הכהן ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם מדליקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום
ברכו את אדוני המבורך, ברוך המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן תורה. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש ועזים, ואורות תנים מאודמים, ואורות חשים ועצי שיטים. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת האמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני, נותן תורה. אמן. ברוך שפטרני, ברוך שפטרני מעונשו של זה. טוב, בסדר גמור. יש פה... אתה רוצה לעלות את התורה? לא, חברים. מי חברים? את הסבא. סבא. אז איך הוא סבא? הוא אבא של... טוב, אבא של אמא. בסדר. איפה הוא? אני פה. עוד סבא. אי אפשר, יש רק 3 עליות. אחד יקבל לנו באבטו. נגיד לך, איך השם שלך? אבא, השם של אבא. יעקב. יעקב, השם שלך? אני דמיטרי. דמיטרי. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את דמיטרי בבושלה, לכבוד המקום, לכבוד התורה, לכבוד בר מצווה, בתחדק ולשבור וישמרנו ויצילנו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו, עם כל ישראל אחיו, ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חתן בר מצווה, איך השם שלך? שרון. את חתן בר מצווה שרון, ברור שדמיטרי מברך אותו, אז גם הוא ישברנו ויצילנו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. וישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו עם כל ישראל אחיו, ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק וברך את כל המשפחה, בעבור שדמיטרי מברך אותם, נכבד הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח להם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם, ונאמר אמן. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שמן למאור בסמים לשם המשחה, ולקטור את הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים, לעבוד ולחושן, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן, ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. ברוך אתה. ברוך אתה. אדון. אלוה. מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדון נותן התורה. אמן. איך השם שלך? איך השם? כך דבות. יעקב. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, וברך את יעקב בבושלה לכבוד המקום, לכבוד התורה, לכבוד בר מצווה, לכבוד הקדוש ברוך הוא ישמרנו ויצילנו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח לו ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו עם כל ישראל אחיו, ונאמר
שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב. הוא יברך את כל המשפחה ואת כל הקהל הקדוש הזה. בעבור שעשה ביעקב יברך אותם מלכד הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח להם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם ולומר אמן. איך השם שלך? שרון בן דמיטרי, כן? יעמוד חתן בר המצווה בחור שרון בן דמיטרי עולה לתורה חזק. נשק את התורה כאן, תגיד בחור. ברכו את אדוני מבורך. ברוך אתה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ועשו ארון עצי שיטים 250 אורכו, 1.5 רוחבו, 1.5 קומתו, וציפית אותו זהב טהור, וביתו מחוץ תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב, ויצקת לו 4 טבעות זהב, ונתת על 4 פעמיתיו, ו2 טבעות על צלו האחד, ו2 טבעות על צלו השנית. ועשתה עבדי עצי שיטים, וציפתה אותם זהב, והבאת את הבדים בטבעות על צלות הארון, לשאת את הארון בהם. טבעות הארון יהיו העבדים, לא יסורו ממנו, ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שנתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, ומזל טוב, מזל טוב, וסימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, וסימן טוב, שיהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל. מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. ישראל, חי וקיים.
השני? הנה, סבא שני, בוא שני. איך קוראים לו? ליאוניד. ליאוניד, אני אחבר אותו מפה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב יברך את ליאוניד ברוך. שאלה לכבוד המקום לכבוד הרב יצחק, הקדוש ברוך הוא ישמרנו ויצילנו מכל צרה וצוקה ולכבודנו ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו עם כל ישראל אחיו ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק וברך את כל המשפחה ואת כל הבית הקדוש ברוך הוא ישמרנו ויצילנו מכל צרה וצוקה ולכל מחלה וישלח ברכה והצלחה עם כל ישראל אחיהם ונאמר Сможет? Поднять книгу сможет где-то? Он тяжелый. אתה רוצה מלמעלה אתה רוצה לבוא ככה להלביש את הסדר על הסדר יהללו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו עוד בארץ ושמיים ויהלך קרן לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרבו, הללויה, הללויה. בסדר? Пустите оператора. Деда? Да. Деда Леня? Деда Леня?
למה חזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם דרכיה דרכי נועם דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש חדש ימינו איי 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 כקדם. עכשיו סבים רוצים לבוא? סבים אבא אבא בוא לפה לידינו. למה סבא? עדיף תודה. תעמוד באמצע, סבא אחד מצד ימין, אבא לידו וסבא שלי גם כן נמצא לידו. ככה? יופי. יאללה, ידו. תתקדמו אותם. תמונה? כן, יופי. בוריס היקר